למה? למה עשית צחוק מן השר רודולף בשער העיר לעיני כולם? תענה. אדוני המלך, הייתי באמצע תפילה. זה הכל? לא יכולת להתפלל בזמן אחר, במקום אחר? אתם היהודים יכולים להתפלל מתי ואיפה שאתם רוצים, לא? הרי עכשיו אין לכם לא כהן גדול ולא מקדש. אבל אדוני המלך, התפילות שלנו הם כמו הקורבנות שהביאו במקדש. בשעות מסוימות אנחנו מתפללים, בשפתיים עכשיו אנחנו שומרים על הקשר עם הקדוש ברוך הוא למרות שאין לנו מקדש. 3 פעמים ביום אנחנו מתפללים, גם באמצע היום. מה ביקשת? מה ביקשת מבורא העולם בתפילה שלך? אני חייב לדעת. תענה לי. שלא יגרשו אותנו מן הכפר. סיפור ילדים. סיפור ילדים. סיפור של ילד קטן שבא להציל כפר שלם בכוח התפילה.